טוב, משה, אז יש את כל החתימות, בסדר? רק תדאג שזה עולה בסוף כמו שדיברנו. טוב, אני כבר חוזר. פרוגרים! שנים אתם רוצים שאני אעשה לכם כל מיני דברים. אתם רוצים שאני ארקוד ברחובות, לברך אתכם ליום הולדת, להיכנס לפח זבל, לאכול כל מיני דברים מגעילים. אז בסוף שבוע הזה, אתם עושים מה שאני אומר לכם. הבנתם? תחזרו אחריי! טל! אתה מלך! נפגש במערכת.